אהלן חברים, אתמול חיכתה לי מתנה מאוד מאוד מיוחדת בתיבת הדואר, הספר החדש של פזיטי. אטרופטית מדהימה, הורמוניה קוראים לו. הספר הזה מיועד לכל מי שמרגיש שמשהו לא בסדר, משהו אצלו לא תקין והבדיקות דם מורות שהכל סבבה. אז במקרה הזה, מרבית הסיכויים שזה נובע מבלוטת התריס, ומההורמונים שבלוטת התריס מפרישה. על זה הספר הזה. איך לחיות יותר טוב, איך להרגיש יותר בריא, איך להרגיש יותר ענן, איך להיות יותר בריא. אז מאוד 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 מומלץ, ואפשר להשיג את הורמוניה, פשוט אשאר לכם לינק. לינק בדיסקריפשן, תעשו לעצמכם טובה, תקראו את הדבר הזה לכל מי שבאמת רוצה לחיות בריא יותר. צ'או.